שלום, קוראים לי רועי ניומן, אני גר בראשון לציון, בדירה של לוחמים משוחררים. בצבא הייתי חייל בודד בגלל חוסר בעורף משפחתי. חיים סבן, תודה רבה על התו לחג. חג שמח לך ולכל משפחתך. תודה רבה. היי, אני קירן שם טוב, רציתי להגיד לך תודה רבה חיים. תודה על הקניות שאני עשיתי בזכותך. אמן תודה. שלום, קוראים לי מישל ניימן, עליתי מקנדה. שרתתי כצלף ביחידת כפיר. רציתי להגיד המון המון תודה לחיים סבן על המתנה שעשה לנו לחג. ושיהיה לך חג שמח. And things have been really hard for us released lone soldiers, and I just want you to know that we appreciate you and we thank you for everything you do because you make it that much easier for us. I just got a gift card with 500 shekel to use at a million and one different stores, and that's all because of you. So I thank you so so much for all that you give to us lone soldiers, and we appreciate you and have a chag sameach. And I was recently released in January, and I just wanted to say thank you so much for everything that you're doing for all of the lone soldiers for the Chag. I really, really appreciate it. I hope you and your family have an amazing holiday. Chag Sameach v'Shana Tova. Toda al Chaim, al kol ma shenatan lanu, kol ma shenatat li. Ze azar li harbe, ve'az toda rabba shelecha achla Chag, Chag Sameach, Shana Tova u'metuka. ובהצלחה. ורציתי להגיד לך תודה רבה חיים סבן על התו שמגיע ממש בהריגה נכון בגלל התקופה הזו הקשה של הקורונה, שגם מבחינה כלכלית וגם מבחינת הסגר בישראל המשפחה לא יכולה להגיע ל... לתורם היקר, אני חייל בודד משוחרר, ובהזדמנות זאת אני רוצה להודות לך על ה-500 שקל שתרמת לי לחג. זה ממש עזר לי. בזכותך עשיתי את כל הקניות שהחג הזה יצריך ועברתי אותו בשלום בתקופת משבר כזאת. תודה רבה לכל התחומים, לחיים סבון, לכל האזן אתם נותן לי, וכן, תודה. שלום, אני אפרת, עליתי לפני 3 שנים להתגייס מהונג קונג, ואני רוצה להגיד תודה רבה לחיים סבן על התו. פשוט אני רוצה להגיד תודה רבה לחיים סבן, על העזרה, באמת, זה יעזור לנו ממש טוב. תודה רבה, פשוט, ושיהיה לכם יום טוב. אני עושה את הסרטון הזה כדי להודות חיים סבן, לכל התחומים שהוא עשה, ותודה לך, והמשך שנה טובה. ביי!